משפחה יקרה, דרור, נמרוד, אודי, חברות וחברים, זה מאוד מרגש אותי שהמשפחה ביקשה ממני, כי מי שעומדת היום בראש המפלגה ששולמית אלון ייסדה, לשאת דברים לזכרה של שולה. אבל לפני שאני אדבר על מה חווה החברה הישראלית לשולמית אלוני, אני רוצה לדבר על החוב האישי שלי אליה. אני רוצה לשתף אתכם שאני נפרדת כאן עכשיו מהאישה שהכתיבה בעצם את מסלול חיי, פשוט כך. מאישה שבפעם הראשונה שמעתי אותה כשהייתי בת 15 בערך בפתח תקווה, ואז היא אמרה את הדברים הבאים, את המילים הבאות: זכויות אדם, מיהו יהודי, הפרדת הדת מהמדינה, שוויון, מילים שהיו עבורי כמו אכילה מפרי עץ הדעת. אני נפרדת מאישה שאחרי שהציתה בליבי כנערה את התבערה הפוליטית, חזרתי ופגשתי בה במחצית שנות ה-80, כשארגנתי את ההפגנות לפתיחת קולנוע היכל בלילות שבת, כשכבר הייתי אישה הקרועה בין הרצון לבחור במסלול החיים הרגיל בהוראה, לבין הרצון להיאבק למען צדק וחופש, והיא ביחד עם דדי צוקר פחות או יותר פקדה עליי להצטרף לפעילות ברץ, בגלל, כמו שהיא אמרה, ואני מצטטת ואני זוכרת את זה, שתינו הרי מבינות שמורה לחינוך מיוחד את כבר לא תהיי. כך היה, ואיזה מזל שכך היה. אני נפרדת משולה בידיעה שלא רק שעשתה בעצמה כל כך הרבה למען הערכים שהיא ואנחנו מאמינים בהם, אלא בתחושת גאווה גדולה על כך שאני משתייכת לדור שלם של אזרחים ששולמית אלוני העמידה בישראל. דור שהיא הנחילה לו את האמונה חסרת הפשרות בערכים שבתחילת דרכה היו אפילו עוד יותר שנויים במחלוקת ממה שהם היום. דור שהפנים בזכות שולמית אלוני את עליונות העיקרון של שוויון מוחלט בין כל בני האדם, ללא הבדל דת, מין, גזע ומגדר, את הנשגבות של חיים לסיום הכיבוש וחתירה לשלום. דור שנחשף דרכה לפמיניזם ולרעיון השערורייתי שנשים הן גם כן בני אדם, ושבהשראתה הולך יום יום עם סרגל מוסרי שמציב בראשו את השאיפה הבלתי פוסקת להשגת חופש מוחלט מכפייה ומניצול לכל בני האדם באשר הם. ומעל הכל אני רוצה לציין חוסר נכונות להתפשר או להתרטל מערכיה ועקרונותיה למען השררה או הכבוד. זו מורשתה של שולמית אלוני. חברות וחברים, למרבה הצער, אף לא דבר אחד מכל אלה קיים אצל ההנהגה שלנו היום. יש לנו ראש ממשלה פסיבי ופחדן שנעדר את האומץ להוביל תהליך שלום ולהבטיח את עתידה הדמוקרטי של מדינת ישראל. ראש ממשלה שמעדיף לעסוק בהסתה ובהפחדה נגד שואה שנייה מדומיינת, נגד האמריקאים, נגד מבקשי המקלט, נגד ארגוני זכויות אדם, הכל כדי להימנע מעשיית צדק היסטורי איתנו ועם הפלסטינים. יש לנו הנהגה פחדנית שלא מסוגלת להתייצב נגד גילויי אלימות מכוערים מאין כמוהם. יש לנו שר חינוך שאין לו את טיפת האומץ והיושרה הנדרשים כדי לעשות את המובן מאליו ולהגן על המורה מקריית טבעון. בית הספר של אדם ורטה שדרש ממנו להתפטר אחרי שרחמנה ליצלן הוא אשם בשמאלנות והפך למושא של איומים ואלימות מילולית קשה מצד הבריונים הפשיסטים של הימין. במקום להגן עליו ולהשתיק את הקולות המבחילים האלה, שר החינוך נעלם דום ונכנע לפופוליזם הרסני. כן, וגם יש לנו כנסת מתלהמת שבמקום להגן ולבצר את צביונה הדמוקרטי של המדינה, במו ידיה היא דורסת את עקרונות חופש הביטוי והפלורליזם, מחוקקת חוקים מפלים, מקרטיסטים ואנטי דמוקרטיים, ומאיצה את הריקבון שפשה בדמוקרטיה הישראלית.
אין בה מחויבות אמיתית להגנה על הדמוקרטיה וזכויות האדם. הכל עניין של קוניקטורה פוליטית מזדמנת ואופורטיוניזם. לכן במדינת ישראל הרעה והאלימה של שנת 2014 זה לא מספיק לדעת את האמת. זה ממש לא מספיק להחזיק בכל הדעות הנכונות בדלת אמותינו. זה לחלוטין בלתי מספיק לשבת, לקנא באומות העולם ולבכות את מר גורלנו. לא כך תפסה שולמית אלוני את מקומה, בעצם את מקומו של כל אדם מוסרי בעולם. שולה לימדה אותנו שאין לנו את הפריבילגיה להיות פסיביים, לפקפק בצדקת דרכנו ולפחד, שבשום פנים ואופן אין לנו את הפריבילגיה שלא להיות אמיצים. ולכן דווקא מול הלך רוח ציבורי גזעני מסית ואלים, ששולל את זכות הקיום של כל מי שאינו יהודי, של כל מי שאינו אח, של מי שאינו מוכן לנקוט באלימות על מזבח הפונדמנטליזם, דווקא מול ממשלה שיש בה סממנים ומרכבים פשיסטיים, שכל קשר בינה לבין דמוקרטיה הוא מקרי בהחלט, דווקא מול כל אלה, אנחנו חייבים למצוא את הכוח להיאבק למען דרכה של שולמית אלוני. חובה עלינו תמיד להניף את דגל הצדק, המוסר והשוויון. חובה עלינו לדאוג במו ידינו לכך שמדינת ישראל שלנו תהיה מקום ששולמית אלוני האדירה לא נלחמה עליו לשווא. חובה עלינו לעשות צדק בליבנו וצדק עם מפעלותיה הכבירים שהפכו את מדינת ישראל למקום שטוב יותר לחיות בו. חברות וחברים, אורחים יקרים, משפחה יקרה, למענה, למעננו ולמען הדורות הבאים. יהי זכרה ברוך.